אחי, כמה סוכר אתה רוצה? אתה יודע מה אני רוצה? אני רוצה חצי. וואי, איזה רעב אני. נראה לי מדין פלאפל, אתה רוצה מנה? נו מה, אתה לא מכיר אותי? אני רוצה חצי. לא, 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 מה אתה עושה? לא שלושה, אני רוצה חצי. את שימי מעניין רק דבר אחד. אני רוצה חצי. גם אתם רוצים חצי?